פחד. זה מאוד יותר חמור. אבל אם אתה רק פחד, אז אתה רק פחד. נו, אז זה בעיה חמורה. אין שאלה אבל. למה? זה אומר שאין תשובה. זה אומר שאין תשובה, זה לא אומר שאין שאלה. מה? אם אתה רק פחד, זה אומר שאין תשובה. זה לא אומר שאין שאלה. למה? אם אתה נהיית אחד עם הפחד, אז אתה עכשיו 100% מפחד. לא, אין אתה בכלל. אתה פחד. אתה נהיית, אתה נהיית. נו, אז עכשיו עוד יותר גרוע. אז עוד יותר גרוע. עכשיו אתה הפחד. אתה הפחד, אבל... הפחד מפחד מעצמו? לא. אוקיי, אולי כן. אולי? אם אתה 100%... אם הפחד לא מפחד מעצמו, איך אתה מפחד ממנו? נסביר לך משהו, תקשיב, תקשיב. הפחד מפחד מעצמו, אחרי יודעת לפחד מעצמו, תסתכל, תראה. לפחד ב-100% פירושו שהכל נראה לי רע. ואם הכל נראה לי רע, עד כדי, למה אני, מה זאת אומרת 100% מפחד? פירושו שאני לא מצליח לברוח ממנו, אני לא מצליח לחשוב על אופציה של טוב. נכון. לא מצליח לחשוב על אופציה של טוב, זה אומר שאתה מפסיק לרצות את הטוב. אני הפסקתי לרצות את הטוב, אז לא רע לך. זה הסיבה. לא, שתבין. זה לא כי אתה 100% בין תשובה. אתה צריך, בסוף, אתה לא מתאחד עם הפחד. אתה מתאחד עם הפחד והאין פחד. אתה צריך להבין את זה. אם תלך עד הסוף עם הפחד, אתה לא תהיה אחד עם הפחד. אתה תהיה אחד עם, עם הפחד והביטחון. תשים לב לזה, זה משהו אחר. עכשיו, זה נקרא סוג של אמונה. כן, אם אני אתאחד איתו, אני לא אפחד. לא, אבל אני לא יודע, כשאני אסביר את זה, כאילו, אבל הקטע הזה של... רק באתי להגיד לך, תקשיב, בסוף אתה לא מתאחד עם הפחד. מה זה מתאחד עם הפחד? בסוף אתה לא יכול להתאחד עם מוגדר. לא, אני מסכים איתך, אני מדבר עליה קצת לפני. בסדר, אבל למה אתה זה? מה אתה למתאחד? בסדר, אמרת לא, אבל אתה טרחת עוד להדגיש, עוד אמרת שזה בשלמות, שהוא מתאחד, עד שהוא נעלם. לא. אם אתה נעלם, אתה לא יכול להתאחד עם הפחד. אם אתה נעלם, זה אומר שכבר אין דבר כזה פחד. נכון. אבל לא בגלל שאתה כולך בפחד. פחד פירושו לא רוצה. כל כך לא רוצה, כי הכל, כי זה, אני לא רוצה את זה. נכון. עכשיו, מה זה אומר מפחד ב-100%? זה אומר שהכל נראה לי רע. נכון. כי אם נראה לי שיש תקווה, אז אני לא מפחד ב-100%, אבל יש תקווה. מפחד ב-100%, פירושו שאין לי תקווה. נכון. אם אין לי תקווה, אז אני לא יכול לרצות שום דבר. אז אני יכול לדמיין תקווה. ואם כל, אז אני גם מפחד עד הסוף. אבל אם אני גם לא יכול לדמיין תקווה, אז אני לא יכול לרצות משהו אחר. אם אני לא יכול לרצות, כי אני לא יכול לדמיין משהו טוב. אם אני לא יכול לדמיין משהו אחר, אז זה לא רע לי מהדבר עצמו. אז זה בדיוק מה שדיברתי, על הקטע הזה של האחוז הזה שיש לך תקווה, מהאחוז הזה שיש לך תקווה, שם תשאר. מהמקום הזה הרבה שלו. ולמה יש לך תקווה? מחוסר הבנה. כן. כי אתה מפריד, אתה אומר, זה שונה מזה, זה שונה מזה, אז אולי זה יהיה לי יותר טוב, אולי זה יותר טוב. אבל אם היית מבין את העניין, היית מבין, קיום שווה חיסרון. זהו, אם אתה סגור על זה, אז אתה סגור על זה. אתה לא רוצה, יש להם קיום. זהו, אין אופציה נוספת. אליעד, אם 100% טוב לי, אז זאת הסיבה שאי אפשר שיהיה 100% טוב פה. בוא נלך על הדוגמה, נגיד ש100% טוב לך, מה זה אומר? נגיד ש100% אתה לא מפחד. בוא נלך על ההיפוך, נגיד ש100% אתה לא מפחד. 100% טוב לך, בוא נלך. מה זה אומר לא מפחד? לא מפחד פירושו רוצה את זה. מה זה אומר שאני לא מפחד בכלל? פירושו שאין משהו שאני לא מסוגל לדמיין משהו שאני לא רוצה אותו. לא מפחד, פירושו לא מסוגל לדמיין משהו שאני לא רוצה אותו. אבל אם אתה לא מסוגל לדמיין משהו שאתה לא רוצה אותו, זאת אומרת שאתה לא מסוגל לדמיין את עצמך מרגיש רע. אם אתה לא מסוגל לדמיין את עצמך להרגיש רע, אתה לא יכול לדעת מה זה רע, אז אתה לא יכול להרגיש טוב. כדי שתוכל להרגיש טוב, אתה צריך לדמיין שיש משהו שאתה לא רוצה אותו, להרגיש רע, ואז אתה אומר, ועכשיו טוב לי. יפה. אני רוצה... אז בהיפוך זה לא הולך. מה? אז בהיפוך זה לא הולך. במה? כשעשינו את זה הפוך, אז בעצם לא טוב לך בעצם. אם 100% טוב לך, אז לא טוב לך. לא, אם 100% טוב לך, אני מסביר לך. אז עוד פעם תעשה. אם 100% טוב לך... אם 100% טוב לי. אז לא טוב לך ולא רע לך. למה לא רק רע לך? כן, לא, למה ש... אם אתה לא יודע מה זה טוב, אתה לא יודע מה זה... אם אתה לא יודע מה זה טוב... לא, אם 100% טוב לך. תקשיבי, כשאת אומרת טוב לי, כשאת אומרת טוב לי, כן. זה בעצם את אומרת לא רע לי. נכון. אבל אם את לא יודעת מה זה רע, איך את יכולה לדעת שטוב לך? אז אם אני לא יודעת מה זה רע... אז רע לי. למה רק רע? למה שלך? כדי להגיד שרע לי, פירושו אני צריך להגיד, רע לי ויש לי טוב. עכשיו לא טוב לי.
אם את לא יודעת להבדיל בין טוב לרע, טוב לך או רע לך? רגע, אבל אם יש לי... אם טוב לי זה אומר שאני לא מבדילה בין טוב לרע? אם 100% טוב לי, אז בעצם... אם 100% רע לך או 100% טוב לך, זה אותו דבר. אז אני לא... אני מבינה על הרע, לא צריכה לתפוס את הטוב. בואי נסביר על הרע. למה את מבינה את הרע? כן, למה? אם 100% רע לי, אז הפסקתי לרצות כאילו את הטוב. נכון. הפסקתי לרצות טוב, נכון? נכון, עכשיו נסביר את זה. ואז לא רע לי. נכון. רגע, וטוב לך? רגע, וטוב לך? איך? וטוב לך אז? לא רע לי ולא טוב. נניח. עכשיו בואי תסתכלי על הטוב. אני מבין אותך. היא אומרת מצד הרצון, תסתכלי. אוקיי. למה טוב לי? כי אני רוצה את זה. למה טוב לבן אדם? כי הוא רוצה את הדבר. אוקיי. עכשיו, רוצה את הדבר, פירושו אני רוצה את זה. פירושו אני לא רוצה משהו אחר. אבל אם אין שום דבר אחר שאני לא רוצה אותו, אז אני גם לא רוצה את זה. כדי להגיד אני רוצה את זה, נגיד את נכנסת לחנות. איזה שולחן את רוצה? את זה. מה את בעצם אומרת? אני לא רוצה את השאר. אבל אם כל השאר טובים לך באותו מידה, מה את רוצה? לא יודעת. אז איך יכול להיות לך טוב? כדי שיהיה לך טוב, צריך שיהיה משהו שלא תרצי, כדי שתגיד אני רוצה את זה. ואז את אומרת, טוב לי, טוב לי, אני רוצה את זה. אבל אני לא רוצה את זה, גם השאר טובים לי. אז כבר לא טוב לי יותר. את הבנת? כן, אבל... רגע, מה הבנת? מה הבנת? רגע, שנייה. כדי שיהיה לך טוב, כדי שיהיה לך טוב, אתה צריך להגיד מי רוצה את זה. כדי שיהיה לי טוב, אני מבינה. אני כאילו, בראייה שלי, כדי שיהיה לי טוב, אני צריכה להרגיש 100% רע. מה? כדי ש... זאת אומרת, אני מצליחה לראות את הצווית הזאת. את מבינה בזה? או מאמינה בזה? זה הכל סיפורים שסיפרו לך פעם, אני מסביר לך עוד פעם, תקשיבי. כדי ש... כשמישהו אומר טוב לי, הוא בעצם מתכוון להגיד, אני רוצה את המצב שלי. הוא אומר לי, ואם מישהו אומר לך 100% טוב לי, 100, אני סגור טוב לי, 100% יש לי טוב. אתה אומר לו, אתה מבין שאתה אומר שטוב לך, אתה מבין למה אתה מתכוון? אומר לך, ברור, למה אתה מתכוון? שלא רע לי. כן. יפה, זאת אומרת שאתה יכול לדמיין שרע לך. אתה מסוגל להבין מה הכוונה רע לי? אז לא טוב לך ב-100%, כי אתה יכול לדמיין רע. אם אתה יכול לדמיין רע, אז אתה לא 100% טוב לך. כי 100% טוב לך, איך אתה יכול לדמיין שיש רע? אם אתה לא יכול לדמיין שיש רע, איך אתה יודע שטוב לך? תסבירי. בסדר, אני אתן לי... לא, נסביר עוד פעם, מה זה, מה זה? את רוצה להסביר? זה כמו אם תאמין, אוקיי? במנת שתוכלי להתחום בין תאמין, צריך שיהיו תאמין שונים, צריך שיהיה... כשמישהו אומר טוב לי, אם הוא מבין למה הוא מתכוון, זה אומר שהוא אומר לא רע לי. בוא נשאל שאלה, אם טוב לך ואתה יכול לדמיין שרע לך, אז טוב לך ב-100%? בוא נשאל את השאלה הבסיסית הזאת. אם טוב לך ב-100%? שאלה, מישהו אומר טוב לי, אתה אומר לו, אתה יכול לדמיין את עצמך מרגיש רע? לא. לא מסוגל לדמיין את עצמך? אתה מסוגל להבין מה זה רע? לא. אז איך אתה יודע שטוב לך? זה כמו שתשאל, אז איך אתה יודע שרע לך? נכון, נכון, בן אדם שאומר 100% רע לי. נכון. זאת הדבר, מישהו, אני 100% רע לי. נו. אתה יכול לדמיין שטוב לך? לא יכול. לא. אתה יודע מה זה טוב? לא יודע. אז איך אתה יודע מה זה רע? נכון. אתה לא יודע מה זה טוב, אני מוסר מה זה טוב. אז מה זה רע? רע זה לא טוב. אם אתה לא יודע מה זה טוב, אתה יודע מה זה רע. עוד אי אפשר להיות 100% טוב ו-100% רע. אם אתה לא יודע מה זה טוב או אתה לא יודע מה זה רע, אז אתה בעצם לא יודע מה זה טוב ורע. אז השאלה שלי היא, כל העולם הזה כביכול רע עד שאתה מגיע לזה, כאילו... לא, כל העולם הזה הוא גם טוב וגם רע. נכון. עד שאתה מבין שהוא לא טוב ולא רע. נכון, אבל באשליה, החיפוש של הקשים מתחיל מהרגשת הרע. אני לא שמעתי את בן אדם שמתחיל את זה מיד. לא נכון. אני אישית... חלק מהחיפוש נובע מזה שרע לך, וחלק מזה, מזה שאתה רוצה יותר טוב. כן, אבל בן אדם שטוב לו, 99% טוב לו, לא... להגיד, אני לא רוצה את הרע, פירושו להגיד אני רוצה את הטוב. אתה יכול להגיד, מה שדוחף אותי זה הרע, אתה יכול להגיד, מה שמושך אותי זה הטוב.
אני דוחף אותי הרע, אתה יכול להגיד, לא, הרע לא דוחף אותי, זה בכלל הטוב מושך אותי. הבנו?